Bonus ile bir maki balnu. למשל, בוא נסתכל בסוכר, בוא נתחיל מהמסוף, בגלוקוס. כולם קיבלו מקדם חיובי של גלוקוס? כן? מה זה אומר? זה אומר שרמת הסוכר משפיעה לטובת התפתחות מחלות לב. וזה המקדם, אבל אתם עכשיו יותר קשה להבין את המספר הזה. אבל סימן לפחות נותן לנו מידה. מה עוד? למשל, חולסטרול כללי. הוא גם משפיע לטובת התפתחות מחלות לב, סימן הוא חיובי. בואו נסתכל במין, גבר אישה. תסתכלו. לאישה, אתם רואים, הסימן הוא שלילי. זה אומר שזה נגד, נגד מחלות לב. אבל תסתכלו, גם לגברים זה שלילי. אבל למי זה יותר שלילי, לגברים או לנשים? אתם רואים, לנשים, המקדם הוא יותר שלילי. זה אומר שמין להיות אישה בעצם זה נגד מחלות לב, יותר ממה שגברים. זה בעצם מה שאנחנו... עוד משונות, כן. יצא לי בגברים אפס, כל מיני ערכים שקיבלו אפס משונות. מה, ממש אפס? כן. אז צריך לבדוק, תבדוק כאן שבדאטה סאמפלר יש כאן 70% ו-replicable. כן. תבדוק כאן, שיש לך, תבדוק את זה, דאטה סאמפל לדאטה ו-remaining data לטסט. שניהם אותו דבר צריך להיות? לא, דאטה סאמפל הולך לדאטה, ו-remaining data הולך לטסט. כן, אבל שני הקווים זה אמור לראות אותו דבר? לא, כתוב, לא, תסתכל, על כף אחת כתוב דאטה סאמפל לדאטה, ועל כף שני כתוב remaining data לטסט דאטה. כן, זה מה שכתוב לי. זה מה שכתוב. כאן אמור כתוב אצלך test on test data, וכאן כתוב, אמור, לא בחרת שום דבר, לסואל אחד וזה שמאלה. מה? איפה זה כאן? זה Logistic Regression Module. לסו... אז המקדם הזה הוא הכי שמאלי. אצלי הוא לא על ויק. תשים על ויקי, כי זה כבר כן, אולי בגלל זה. עוד לא למדנו מה המשמעות של כל אחת הפרמטרים. עכשיו זה נראה בסדר. יפה. אז קודם כל, חברים, תשימו לב, מסימון, מסימן של המספר, אתם יכולים קצת להבין האם זה לטובת מחלות לב או נגד. למשל, מה כאן עוד? כמות הסיגריות שבן אדם מיישן, זה חיובי. כלומר, ככל שבן אדם יותר מיישן, איכשהו זה משפיע ליותר מגדיל סיכוי למחלות לב. אז זה מה שאנחנו מקבלים ממקדמים. תשימו לב, כמו שאמרתי לכם, עכשיו יותר קשה להשוות מספרים, כי אתם לא יכולים להגיד שהמספר הזה מסמן כמה זה משפיע לסיכון לקבל מחלת לב. למה אתם לא יכולים? כי זה המודל, זאת הנוסחה, ההשפעה של כל אחד מקדמים היא יותר מסורבלת על התוצאה. אז יותר קשה להבין מה ההשפעה, אבל עדיין ממספרים אתם יכולים להראות לפחות האם זה נגד או בעד. אוקיי, אבל זה עוד לא הכל, יש עוד כמה דברים שאתם תראו כאן. אז קיבלנו מודל, ראינו איכות של המודל, ראינו גם קצת איך כל גורם משפיע על תוצאות, ועכשיו יש משהו, יש מודול חדש, שאני רוצה להכיר לכם אותו, מודול יפה מאוד, מאוד שימושי, שיגיד לנו, ייתן לנו בעצם הסתברות, איך שכל מאפיין משפיע על מחלות לב, על זה שלבן אדם יהיו מחלות לב בעשר שנים הקרובות. אז מודול חדש שאני רוצה להכיר לכם, זה מודול מאוד שימושי, קוראים לו נומוגרם. זה מודול שלא אפשר, אי אפשר להפעיל אותו לכל המודלים, אבל לרגרסיה לוגיסטית אפשר, זה מודול חשוב, אנחנו נגיד אותו עכשיו. אז בבקשה תקברו ל-Logistic Regression את המודול נומוגרם. זה מודול שיגיד לנו בצורה הרבה יותר ברורה מה המשמעות של כל המאפיין. כי כאן, בכל מקדם, היה קשה להבין מה המשמעות של כל מקדם בגלל המורכבות של המודל. מודול נומוגרם, הוא יעזור לנו עכשיו להבין משמעות או השפעה של כל אחד ממקדמים של משתנה תלות. חיברתם? כן.
יפה. אז תלחצו בבקשה על נומוגרם. יש פה כמה פרמטרים, חברים, אנחנו רוצים להסתכל על מחלות לב, אז כאן צריך להיות אחת, וכאן תרשמו best ranked 10, אני אסביר לכם עכשיו, בסדר? אז אנחנו רוצים להסתכל עכשיו, מהם המאפיינים הכי חשובים לפיתוח מחלות לב, ואנחנו רוצים לראות 10 הכי חשובים למחלות לב. 10. אוקיי. אז תסתכלו מה אנחנו רואים. אז בעזרת מודול נומוגרם, הוא מציג לנו 10 המאפיינים הכי קשורים למחלות לב, ב-10 שנים הקרובות, וזה מסודר כבר לפי השפעה. אז גורם הכי חשוב, תסתכלו, זה לחץ דם. גורם הבא זה גיל בחשיבות, גורם הבא זה total cholesterol, גורם הבא, האם היה אירוע מוחי לבן אדם או לא היה, רמת סוכר, כמות סיגריות ביום וכך הלאה. אתם רואים? אנחנו מקבלים בעצם את כל המאפיינים החשובים מסודרים, ממיונים לפי חשיבות, אבל יש פה משהו חשוב, חברים, תסתכלו, זה אנשים אוהבים, זה משהו שגם רופאים אוהבים. אתם יכולים, תסתכלו, כתוב כאן מה עכשיו סיכוי שלבן אדם יהיו, לבן אדם עם פרמטרים כאלו, אתם רואים, זה הפרמטרים, יש פה בחירות. מה הסיכוי, לפי מודל שלנו, שיהיו לו מחלות לב בעשר שנים הקרובות, אתם רואים, זה כאן, זה 9%. ועכשיו, מה שיפה במודול הזה, אתם יכולים לשנות את הפרמטרים, ולראות איך זה משפיע על סיכוי למחלות לב. למשל, אם אנחנו נגיד שבן אדם שלנו, הוא לא מיישן 9 סיגריות, הוא מיישן 70 סיגריות, אתם רואים, אז זה מגדיל סיכוי למחלת לב בעשר שנים הקרובות ל-20%. אם אנחנו נגיד שבן אדם הזה הוא גם מבוגר, בגיל 70, זה מגדיל עוד סיכוי למחלות לב. אם אנחנו נגיד גם שיש לו לחץ דם ענקי, זה מגדיל עוד סיכוי למחלות לב. אז אתם רואים, זה מודל מאוד נוח. זה מודול, סליחה, יותר מאוד נוח, נומוגרם. הוא נותן לכם גם המאפיינים החשובים לניבוי משתנה תלוי, וגם הוא נותן לכם אופציה לבדוק מה קורה אם תעשו משהו. איך ישתנה סיכוי אם אנחנו נשנה אירוע מוחי היה או לא היה. אם אנחנו נשנה גיל מאישה לגבר. אז אתם רואים גם ההשפעה של כל אחד ממודולים. זה משהו מאוד נוח, כי זה למשל, אפשר בן אדם שמיישן יכול להסתכל על זה ולראות מה יקרה בממוצע אם הוא יפסיק ליישן. כמובן, כל זה ניווי, זה לא חד משמעי, זה לא 100%, אבל זה מה שמודל שלנו נותן. אז זה מודול מאוד שימושי לרגרסיה לוגיסטית. הוא נותן לנו מאפיינים הכי חשובים, מה ההשפעה שלהם, ואפשר לשחק ולראות איך זה משפיע. כשפותחים את המודול הזה, העיגולים כחולים, הסימנים כחולים, המקום שאיפה נמצאים בסקאלה, זה כאילו הממוצע או זה... צריך לקרוא, זה אני לא זוכר, רק מי שאל? אוקיי, בסדר. אדווין. כן, כן, כן. זה צריך לקרוא, כן, אני לא זוכר, אני לא זוכר, כן. כנראה זה ממוצע, אבל צריך לבדוק, כן, צריך לבדוק. אבל עוד פעם, אתם רואים, זה מודל מאוד שימושי, הוא יכול להיות גם שימושי לרופא, גם למטופל וגם כמובן לחוקר. יש פה כל מיני פרמטרים, חברים, תסתכלו, יש פה, אפשר פה לבחור דרכים שונות להגדיר חשיבות. אפשר להגדיר חשיבות לפי פרמטר א', אפשר להגדיר חשיבות לפי משהו אחר. בסדר, אנחנו לא ניכנס לזה כי אין לנו זמן לכל דבר להיכנס, מודול הוא חשוב, אם אתם רוצים, אפשר לקרוא מידע נוסף על המודול. ההגבלות של המודול, הוא לא עובד לכל דבר. הוא עובד לרגרסיה לוגיסטית, אבל למשל הוא לא עובד לרגרסיה ליניארית. לרגרסיה ליניארית אין כזה דבר. בסדר? אוקיי. אז חברים, מה אנחנו קיבלנו? אנחנו קיבלנו גם מה שקיבלו את החוקרים שעשו מחקר פרמינגטון, אנחנו גילינו גורמי סיכון, לחץ דם גבוה, זה ניתן לטיפול רפואי, גיל כנראה לצערנו לא ניתן לטיפול רפואי, total cholesterol, cholesterol ניתן לטיפול רפואי היום. פעם זה לא היה ניתן, אבל ניתן.
אז אתם רואים בעצם, ממחקר פרמינגטון אנחנו גם עכשיו קיבלנו, מה שאתם כולם מכירים, אני מניע, הייתם מכירים, שלחץ דם גבוה וגם כוליסטרול גבוה, זה גורמי סיכון לפיתוח מחלות לב. זה מידע שפעם לא ידעו. בגלל הדבר הזה רוזוולט מת, נכון? אחד הגורמים זה לחץ דם גבוה שהביא אותו למוות. עכשיו אנחנו קיבלנו את התוצאות האלו, שקיבלו גם את הרופאים, שהיום אני חושב גם תלמידי בית ספר מכירים, שלחץ דם גבוה וכוליסטרול גבוה זה לא טוב. ואתם רואים, יש פה גם עוד גורמים סיכון, סיגריות, עישון וכל דברים האלה. אז רק שנייה, אני מראית אנוטציות, ואני רוצה לסכם. אז אנחנו חזרנו... אתה גבר או אישה משנה ב10%. אתה רואה? כן. אבל תשים לב, רק שנייה. כן, זה משנה על 10% כאן, נכון? בתנאי שכל הפרמטרים האלה הם כמו שהם, כן. וזה בתנאי, אבל תשים לב, זה בדאטה שלנו, על מחקר שנעשתה על אנשים בגיל מ-30 עד 70. כלומר, קשה להכליל את זה על ילדים ועל אנשים יותר מבוגרים מ-70. כלומר, יש הגבלות. גם האוכלוסייה כאן הייתה, היו אנשים לבנים. כן, זה היה במחקר של 48. כלומר, יש בו הגבלות. אבל עדיין יש מידע. יפה. אז מה ראינו באורנג'? למדנו מודל חדש, עוד מעט אני אדבר עליו קצת יותר, רגלסיה לוגיסטית. זה מודל שפותר בעיות סיווג. וזה מודל יותר, בוא נגיד, בגרשיים קשה ממודל של רגלסיה ליניארית, ולכן כאשר אנחנו מסתכלים על מקדמים של המודל, קשה לנו להבין מהות מהמספר. אבל עדיין סימון אומר לנו האם זה בעד או נגד משתנה תלוי, וככל שמספר יותר גדול, זה משפיע יותר, אבל אנחנו לא יודעים כמה זה משפיע יותר. מודול נומוגרם מאפשר לנו לראות השפעה של כל אחד ממאפיינים, ולבחור אותם ולמיין אותם לפי חשיבות. זה מודול טוב מאוד. Confusion matrix מאפשר לראות לנו איפה אנחנו טועים, כמה יש לנו טעות מסוג ראשון וטעות מסוג שני. אם אתם לא שמחים מטעות מסוג אחת מהם, אפשר להקטין טעות מסוג אחת ולהגדיל טעות מסוג שתיים, או הפוך. כלומר, יש פה, אפשר לשחק עם זה, על זה עדיין לא דיבר. ועכשיו אני רוצה לחזור לשקפים, אם אין שאלות. בסדר? אפשר לחזור? כן, יפה. אז בוא נחזור לשקפים. אוקיי. אז קודם כל דיברנו על מדדים לאיכות של המודל. המדל, כמו שאמרתי לכם, המדד AUC הוא אחת המדדים המפורסמים לבדוק איכות של מודל סיווג. למשל, אם אתם תיכנסו לאתר תחרויות קאגל, שהזכרתי אותו פעם, אתם תראו שהרבה תחרויות על בעיות סיווג, איך בוחרים מנצח? בוחרים מנצח בעזרת AUC. בסדר? אז אם תיכנסו לאיזשהו תחרויות, אתם תראו שברוב המקרים לא תמיד, אבל ברוב המקרים, אם יש תחרות על בעיית סיווג, כדי לבחור מנצח, משתמשים ב-AUC, כי זה מדע טוב. אוקיי. אז הסתכלנו במודל שלנו, ראינו מה חיובי, מה שלילי, הסתכלנו במודול נומוגרם, ראינו את התוצאות, הסתכלנו ב-confusion matrix, כמה מילים על רגרסיה לוגיסטית, זה מודל שימושי עבור בעיות סיווג, כמו שאמרנו, המודל הזה נותן לנו, הוא נותן לנו בעצם הסתברות, הוא לא נותן לנו 1-0, המודל הזה נותן לנו הסתברות שלבן אדם יהיו מחלות לב בעשר שנים הקרובות או לא יהיו. תשימו לב, אנחנו לא יודעים. מגיע מטופל חדש, אוספים לו מדידות, אז בינתיים לא ידעו האם יהיו לו מחלות לב או לא, אז מה שנותן לנו מודל, הוא נותן לנו רק הסתברות שבן אדם יהיו מחלות לב או לא יהיו. כן? אז הוא נותן לנו רק הסתברות. הנוסחה המתמטית היא יותר מורכבת, אנחנו לא ניכנס לזה. כמו שאמרתי חברים, יש פרמטרים שונים למודל רגרסיה לוגיסטית. אמרתי לכם לא לשנות אותם, אם אתם רוצים אתם יכולים לשנות. שינוי של הפרמטרים יכול לשפר את המודל, יכול לקלקל את המודל. אז צריך להבין מה אתם עושים ולעשות את זה באופן נכון. אנחנו נדבר על זה בהמשך הקורס, כן, כי לא נספיק היום. אז יש פרמטרים שונים, זה כאילו מינון של המודל. אז אפשר פה לשנות ו...
לקלקל או לקבל תוצאות יותר טובות. אבל זה לא היום, כי אין לנו, יש לנו עדיין מספיק חום. אוקיי. עוד דבר אחד שאני רוצה לראות לכם, אם אתם תחברו לטסט אנד סקור את המודול דאטה טייבל, בואו נחבר את זה כאן, אתם רואים שמשהו מעובר עכשיו ממודול טסט אנד סקור לדאטה טייבל, אתם רואים כתוב כאן פרדיקציות, פרדיקשן, חזאים, ניווי. אז בעצם כאן אתם תראו עכשיו עבור כל מטופל מקבוצת טסט, מה המודל שלנו ניווה, מה נותן מודל שלנו אמר, מה ההסתברות של בן אדם יהיה מחלות לב ולא. אז כאן אנחנו נקבל ניוויים, predictions. אז נחבר test and score לדאטה טייבל ונראה. אז תסתכלו, על דאטה, בואו נרחיב את זה קצת, ואני אסביר לכם. תסתכלו, מטופל ראשון בקבוצת טסט, הערך האמיתי של מחלות לב שלו היו 0, כלומר הוא לא פיתח מחלות לב. ומודל שלנו גם נתן לנו 0, שלבן אדם, לבן אדם הזה לא יהיו מחלות לב. למה? כי הסתברות לזה שלא יהיו מחלות לב של מודל שלנו הוא 0.9. אז על המטופל הזה מודל שלנו לא טועה. מטופל 2 מקבוצת טסט, הוא לא פיתח מחלות לב, וגם מודל שלנו נתן לנו שהוא לא יפתח מחלות לב. למה? כי הסתברות שמודל שלנו החזיר שלבן אדם הזה לא יהיו מחלות לב הוא 0.93. זה ערך שהמודל שלנו החזיר. אפשר לראות שבחלק מהמקרים המודל שלנו טועה. למשל, מטופל 14. הוא פיתח מחלות לב בעשר שנים הבאות. אבל המודל שלנו החזיר לנו 0. למה? כי המודל שלנו חשב שהסתברות שלא יהיו מחלות לב לבן אדם הזה הוא 62. אז הוא טועה, על מטופל 14 המודל שלנו טועה. אז אם אתם רוצים לדעת פרדיקציות על כל אחת ממטופלים, אפשר. הנה זה מה שאתם מקבלים בעזרת Data Table. על כל מטופל קיבלתם פרדיקציות, ועכשיו אפשר להבין למה טעינו. למה טעינו למשל על מטופל הזה, אפשר לנסות להבין את זה. כמובן, זו עבודה כבר יותר עדינה. אז זה מה שאתם מקבלים ממודל. גם מקדמים, גם חשיבות של מקדמים בעזרת מודול נומוגרם, וגם אפשר להסתכל על כל אחת מתצפיות בקבוצת טסט, מה הייתה פרדיקציה. אז זה כל המידע שאנחנו מקבלים. יש פה שאלה? כן, אין שאלה. אוקיי. חברים, סיכום. אז מחקר פרמינגו אותם, פרמינגם, מחקר סופר חשוב. סופר חשוב. הוא ממשיך גם היום, ילדים של אנשים שהתחילו מחקר, וילדים של ילדים של אנשים שהתחילו מחקר, ממשיכים להשתתף במחקר, גם היום. גם התאספו אנשים חדשים כמובן. אז מחקר ממשיך גם היום, הודות למחקר הזה התחילו לפתח תרופות שמקטינות את הלחץ דם הגבוה, כן? וזה, היום זה שוק ענקי, שבו יש הרבה כסף, הרבה תרופות שעזרות לאנשים. גם זה תרם לכך, עזר לכך שהיום שוק של התרופות נגד כולסטרול גם צמח, גם יש הרבה הצלחה, גם שוק ענקי. אבל אז זה הכל התחיל, או לפחות נגרם, הודות למחקר של פרמינגו. כן, זה קצת ידע כזה היסטורי או רפואי, אם אתם רוצים. יותר מ-2,400 מאמרים פורסמו על דאטה של פרמינגו סטאדי. אבל תשימו לב, זה נכון ל-2010. סביר להניח שעכשיו המספר הזה יותר גדול. הרבה אנשים, הרבה חוקרים רפואה עשו, פרסמו מחקרים על הדאטה הזה. הרבה גורמי סיכון נוספים אנשים מצאו, גם אובסיטי, BMI גדול, חוסר חינוך גופני ודברים אחרים, אוקיי? אז זהו, אז סיכום סופי, אז בעיה שפתרנו היא בעיית סיווג, רצינו לחזור למצוא גורמי סיכון למחלות לב. השתמשנו במודל חדש, מודל לבעיות סיווג, רגרסיה לוגיסטית.
המודל של רגרסיה לוגיסטית נותן לנו הסתברות שלבו אדם יהיה, למשל במקרה שלנו, מחלות לב. ככל שזה יותר גדרוף לאחד, יותר סיכוי שלבן אדם יהיו מחלות לב. אבל עכשיו, חברים, צריך עזרה, יש לנו עזרה. אז מה שעשינו הכל היה בסדר, אבל אני לא פספסנו משהו, אבל כמעט פספסנו משהו. לכן יש פה עזרה. רק שנייה. אתם רואים? מים עמוקים. כמעט שכחנו משהו. חברים, מה דיברנו היום ובסוף שיעור, בשיעור קודם, על איזה בעיה דיברנו? היום בתחילת שיעור, על מה דיברנו? בוא נחזור. קליניאריות? מולטי-קליניאריות. לא הזכרתי כאן מולטי-קליניאריות. נכון. אז תסתכלו. אבל הכל בסדר, לא עשינו טעות. אוקיי. חברים, תזכרו, מולטי-קליניאריות. אבל אמרתי לכם, לא כל מודל סובל ממולטי-קליניאריות. צריך לבדוק האם רגרסיה לוגיסטית סובלת ממולטי-קליניאריות. אז הנה טבלת קסם שלנו, מהספר Applied Predictive Modeling. הנה רגרסיה לוגיסטית, זה החבר שלנו היום, ואנחנו בודקים האם הוא סובל ממולטי-קליניאריות. ומה אנחנו רואים? סובל. Core the correlation סובל ממולטי-קליניאריות. אז צריך להיזהר, רגרסיה לוגיסטית סובלת ממולטי-קליניאריות. צריך לטפל או לקחת בחשבון. אז יש סכנה של מולטי-קליניאריות. אבל אל תדאגו, הכל בסדר. קודם כל בוא נבדוק מטעם, מקדם מטעם, בוא נראה האם יש קורלציות גבוהות בין מאפיינים. שכחנו, כן? לא בדקנו. אז אני מחבר לפייל, module correlations, ואנחנו רוצים לבדוק האם יש קורלציות גבוהות בין משתנים בלתי תלויים. מה אתם רואים? בואו נגדיל את זה קצת. קודם כל, אתם רואים שיש קורלציה גבוהה בין לחץ דם סיסטולי ודיאסטולי, אבל זה ברור, כי אחד תמיד קטן משני והם קשורים. בין שתי אלו יש קורלציה גבוהה, אבל מה כל השאר, מה אתם רואים? אתם רואים כל השאר קורלציות יחסית חלשות. אתם רואים, זה 0.39, ואז כל השאר יותר קטן. אז כאן, חוץ מהחבר הראשון, אבל זה טבעי, כי זה שתי פרמטרים של לחץ דם. כל השאר זה קורלציות נמוכות. אז כאן אפשר להגיד שאין לנו בעיה של מולטי-קליניאריטי, אבל אתם יכולים לשאול למה, כאילו, מאיפה זה בא. אני עכשיו מגלה לכם. דאטה מקורי של פרמינגטוק סטאדי היו הרבה עמודות, היו הרבה מאפיינים, היו הרבה קורלציות. ומכל הדאטה הסט הזה, אנחנו לקחנו תת קבוצה, תת דאטה, ששם כבר אין בעיית מולטי-קליניאריטי. אנחנו בעצם, מישהו הכין לנו דאטה, הם כבר עשו את העיבוד מקדים של הנתונים, ולכן בדאטה שאנחנו לקחנו, לא הייתה בעיה של מולטי-קליניאריטי. אבל בדאטה המקורי יש הרבה מאפיינים עם קורלציות חזקות. אבל דאטה שאנחנו השתמשנו, אין. פשוט זה דאטה נקי בשבילנו. ודאטה אמיתי, יש פה בעיה של מולטי-קליניאריטי וצריך לטפל בו. בסדר? ברור? אין שאלות? יש שאלות? ברור, חברים? יפה. אז עוד פעם, אם אתם תרצו להשתמש מתישהו באיזשהו מודל, תקחו את הטבלה ותסתכלו מה כתוב כאן, איזה עיבוד מקדים צריך לעשות. כמובן, זה לא תורה מסיני, זה רק המלצות. בסדר? אז זה רק המלצות. אז זה לא מספיק רק להסתכל בטבלה, אבל טבלה זה צעד ראשון, לפחות מטבלה אתם תוכלו להתחיל. אבל תזכרו, זה לא טבלה שכולם מסכימים איתה, אבל זה צעד ראשון. יפה. אז כמו שאמרנו, הדאטה שלנו כבר עבר עיבוד מקדים, היו בדאטה הרבה מאפיינים עם מטעם גבוה, אבל אחרי עיבוד מקדים שאנשים אחרים עשו, לא צריך לדאוג לבעיית של מולטי-קליניאריטי. אז אנחנו בסדר. כל מה שעשינו עכשיו בשיעור היה מצוין. היה טוב לפחות, כן?
חברים, אנחנו בנינו רגרסיה לוגיסטית שעזרה לנו לבנות, למצוא גרמי סיכון ולבנות מודל לניבוי לסכנת מחלות לב. באותה דרך, כמו שאמרתי לכם פעם קודמת, אתם עכשיו תוכלו לקחת מודלים אחרים שיודעות לעבוד עם בעיות סיווג. KNN, עץ החלטה, SVN, פשוט אתם מחברים מודלים נוספים ויכולים להשוות ביניהם ולהסתכל איזה מודל מתאים יותר או פחות, אבל תשימו לב, זה לא כל כך פשוט, זה פשוט לחבר, אבל צריך לדעת מה הם נקודות חוזק וחולשה של כל אחת ממודלים ומה המשמעות של כל אחת ממודלים, אבל עדיין זה פשוט לחבר כל מודל ולראות מה הוא נותן. אז זהו, סיכום הסופי על מחקר פרמינגטון. אני מזמין לכם לקרוא בבית על המחקר, זה מחקר מרשים. היום כבר דור שלישי של אנשים משתתפים במחקר, הוא ממשיך יותר מ-70 שנה, יותר מ-15,000 אנשים השתתפו בו, הרבה מחקרים פרסמו על המחקר הזה, וזה משהו סופר חשוב, כי זה השפיע על חיינו. בסדר? אני חושב שזה מחקר מאוד מרשים. אם אתם רוצים לדעת יותר, זה הספר שנקרא Analytic Edge, הוא קצת יקר, לא קצת יקר, הוא יקר, לא יודע, הוא מאוד יקר, יש שם פרק שבעצם כל מה שראינו זה מפרק הזה, בסדר? אז אם אתם תרצו לקרוא, פנו עליי או תקנו ספר, או שיש לי, אני אשלח לכם את הפרק, בסדר? אז אם אתם רוצים תקראו, זה יותר מעניין לקרוא ממה שבשיעור, אבל לפחות את התקציר אתם ראיתם עכשיו בשיעור. הספר הזה הוא לא רע, אבל יש בו דברים יותר פשוטים, יותר מורכבים, כלומר, זה לא הייתי אומר שזה ספר הכי טוב, אבל הפרק הזה הוא יפה, המחקר פרמינגטון הוא יפה מאוד. זהו, זה סוף של החלק הזה. יש שאלות? ברור? עוד פעם, אולי לא הכל ברור, כי אנחנו רק לומדים, אבל אני חושב שזה משהו מאוד מעניין. יפה חברים, אז ברשותכם אנחנו ממשיכים.